מושב אחוזן, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, חשוב מאוד להגיד שכל השיעור תורה היום הוא מוקדש לעילוי נשמתה, האמא והסבתא היקרה, שמחה בת מרים, זכרה לברכה, רוח השם תניחנה בגן עדן, היא וכל בני ישראל השובות עמה, נקרא לכם יעשה לכבוד, וכן יהיה רצון מדומר, אמן. וגם היום יש מישהו שהוא תרם את הצילום ואת העריכה שיש לנו פה, זה יהיה מוקדש לרפואה שלמה של אליהו בן אושרת, השם ישמרו ויחייהו, וירפא אותו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, את בריאות איתנה, אמן ואמן. קהל קדוש, אנחנו נמצאים כרגע, למי שלא שם לב, בימי אלול, ימי אלול הנוראים. אני אגיד משהו ששמעתי אתמול, בשם אחד המכרים, האהובים שלי, שאני מכיר אותו מעל 20 שנה, ארז יחיאל, שאתמול הוא קבר את הבן שלו בצערה וביגון קודר. הבן שלו, מי שלא יודע, הוא נהרג בתאונת דרכים, שהוא היה בדרך לרשב"י, למירון, והוא אמר אתמול בהספד שלו בלוויה, אם הייתי יודע ואם היינו יודעים שזו הגזרה שנגזרה, לא היינו עוזבים את התפילה, והיינו עושים הכל על מנת לשנות את הגזרה הזאת, אבל זה היה הרצון של בורא עולם, כך הוא אמר את זה, ושאני שמעתי את זה צמרמורת בכל הגוף, וגם עכשיו יש לנו צמרמורת בכל הגוף. אתה שומע שאבא אומר שזאת גזרת הבורא, וזה מה שצריך להיות וזה מה שיהיה. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, שאני רוצה להתייחס לחלק הראשון של מה שהוא אמר. אומר, אם הייתי יודע שזה הגזרה שנגזרה, הייתי מתפלל כל הזמן. קהל קדוש, הקדוש ברוך הוא ברחמיו הגדולים והמרובים. אני רוצה להגיד לכם שזה לא התחיל מחודש אלול, זה כבר התחיל מחודש אב. אלול בא, זה ראשי תיבות אב ואלול בא. למה? למה אנחנו עושים את זה דווקא בחודש אב? מחודש אב, שזה ימי תשעה באב הנוראים, ואחרי זה יש את הצום, ואחרי זה יש את ימי אלול, זה ימים של חשבון נפש מאוד מאוד גדולים של האדם. לשבת עם עצמו, לדעת במי פגעתי, במי אני צריך לבקש ממנו סליחה, במי ישבתי לו רעה תחת טובה, להגביר אהבה גדולה בימים האלה, כי ימי אלול זה ימים שהקדוש ברוך הוא, ככה כותב רבי מתן אייבישיץ, הוא כותב שזה ימים נוראים שהמלך בשדה, שאין אחד בישראל שאפילו הפחות שבפחותים יש לו הרהורי תשובה לשוב אל הקדוש ברוך הוא. עצם העובדה שהקדוש ברוך הוא יורד אלינו מגנזי מרום, שהמלך בשדה, שהשם יתברך ביחד איתנו בימים אלה של אלול, זה ימים של הסליחות, זה הימים שכל אחד מאיתנו צועל וצועק קום בן אדם מה לך נרדם. זה לא רק הימים של ללכת ו לשאול בבית כנסת, או לעשות איזה תחרות חד ושלום, מי עושה מרום עם מרומים, אלא זה לשוב לקדוש ברוך הוא בימים, שאני לא אומר לכם סתם, כולכם רואים את זה היום, שאתה פותח את החדשות, אתה מבין שיש לא רק רוחות מלחמה, אלא אנחנו בתוך המלחמה עצמה, וכמו במדינה שלנו, אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, מה יהיה עוד יומיים, אתה לא יודע, בגלל זה אני אומר לכם, שתיקחו את הימים האלה בימי אלול, לא סתם. אנחנו ממש שבוע לפני ראש השנה. אני אומר את זה, ממש, כולם פה הם לא כמו חברים, הם כמו אחים שלי. אני אומר לכם, תיקחו כל אחד ממכם חשבון נפש עם עצמו. מה עשיתי? מה עוד אני יכול להשתפר? איפה אני לא בסדר? ביני לבין החברים, ביני לבין ההורים, ביני לבין החברות, ביני לבין אנשים שחד ושלום שפגעתי בהם. אני אומר לכם, שאצל השם יתברך, זה דברים שהם כל כך יקרים, שבן אדם שהוא חושב על החבר שלו, כי אומרת הגמרא במסכת יומא, זו הגמרא שמדברת אל ימי יום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא לא מוחל על בן אדם שפגע בחבר שלו. הגעת ליום כיפור, אשריך, כל הכבוד. אתה צם, עצמה, השתבח שם הולד, לשם יתברך זה מבורך. מה שעשית לי, אומר הקדוש ברוך הוא, מה שעשית לי, בינך לביני, זה יום הכיפורים כן מחפר. אבל מה שעשית בינך לבין החבר שלך,
זה לא מחפר יום הכיפורים, עד שילך אדם וירצה את חבר שלו. הייתה חשובה לי ההקדמה הזאת מאוד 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 של השיעור, אפילו שזה לא קשור כך למה שהכנתי, אבל אני רוצה להגיד לכם שאצל השם יתברך הדברים האלה הם דברים שנשגבים ברומו של עולם, שבן אדם לא יפגע ולא חז ושלום יעשה משהו לחבר שלו, שזה לפני הכל ולפני להיות בן תורה ולפני השיעורי תורה, זה הכי חשוב לקדוש ברוך הוא. נגיד לכם את האמת, לשיעור שהכנתי היום בדרך כלל הייתי דורש אותו בתחילה של הקיץ. למה? זה דברים שבדרך כלל אתה מדבר עליהם, שיש אווירה של קיץ, חד ושלום של קיץ לוהט, אבל אני אומר לכם שהיום, ואני אומר את זה באחריות בשם התורה, מי שיקח את השיעור הזה היום ללב שלו ויישם אותו, אני מבטיח לו, יהיה לו חיים הרבה יותר שקטים, יהיה לו חיים הרבה יותר רגועים לו ולנפש שלו, בזה אני בטוח ב-100%. אני הולך היום אדבר על אחד הנושאים שהרבה אנשים, לצערנו הרב, לא יודעים את זה. לא יודעים את זה, אבל זה אחד הנושאים הכי חשובים ביהדות. זה אחד הנושאים שהרבה אנשים, לצערנו הרב, דילגו עליהם. זה אחד הנושאים... חבוד. זה אחד הנושאים שאנשים... או מחוסר מודעות, או מעצלנות, לא עושים אותם, וחבל לי מאוד שהם לא עושים את זה. כי תכף אתם, ממש בעוד כמה דקות, אתם גם, הבינו גם למה. עברנו בפרשה האחרונה, פרשת כי תבוא. זו פרשה שיש בה לא מעט כללות, למי שלא יודע. הקדוש ברוך הוא, אחת הכללות שהוא מונה שמה, שהוא אומר לאדם, שהוא אומר ליהודי, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. אחת הכללות שהקדוש ברוך הוא אמר, תדע לך, יגיע זמן, יגיע דור שאנשים מרוב המראות של העיניים שלהם יהיו משוגעים. ואני אגיד לכם גם למה אני אומר את זה. כי בן אדם שלאו דווקא על מראות לא צנועים, אבל בן אדם שכל היום מסתכל בדברים שלא צריך להסתכל עליהם, או מסתכל בשדה של השכן שלו, או היא מסתכלת בשדה של השכנה שלה, תדע לך, זה מחשיך לאדם את הנפש. הוא עובר על כל כך הרבה עבירות מהתורה שהוא אפילו לא יודע את זה. בן אדם שיש לו עין צרה, אומר הקדוש ברוך הוא, חייו אינם חיים. זה בן אדם, אומרת הגמרא, שכל חייו כללה תרדוף אותו, שכל הזמן הוא חושב למה לא יש ולמה לי אין, ואיך הוא קנה אותו ואיך היא קנתה את הבית, ואבא שלו, ומי עזר להם, מה אבא שלו גנב, הוא כולו אינסטלטור, הוא כולו מרוויח 8,000, הוא כולו זה, תדעו לכם, זה חייו אינם חיים של הבן אדם הזה. אני אדבר על זה במהלך השיעור, אבל הדבר הכי חשוב שתזכרו את זה פה, זה שיגיע הדור הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, שאנחנו נהיה משוגעים מהמראה של העיניים. בן אדם יהיה אחוז בשיגעון. אומרת הגמרא, וזה כל אחד שיקח לו את זה לכל החיים, זה גם נשאל פה שאלה עכשיו. אומרת הגמרא, כל הנותן עיניו במה שאינו שלו, מה שמבקש אין נותנים לו, ומה שבידו נוטלים ממנו, לוקחים ממנו. אומרת הגמרא, אם בן אדם מסתכל על משהו שזה לא שלו, והוא רוצה אותו, דע לך, גם מה שיש לו לוקחים לו. על מי זה נאמר? על גבר או על אישה? על גבר. על גבר? למה אתה אומר את זה? כי מה? כי גבר הוא בדרך כלל הוא זה שחומד? אומרת הגמרא לא, זה נאמר על אישה. על אישה סוטה חד ושלום. אומרת הגמרא תדע לך, יש אישה שנתנה עיניה במישהו אחר. אומרת הגמרא חד ושלום היא גם הייתה איתו. מי שהייתה איתו, אומרת הגמרא, לוקחים לה את מי שהיה לה, מי זה, בעלה, ומה שהיא רצתה, היא לא יכולה להיות איתו. אסורה לבעל, אסורה לבועל. זה גמרא מפורשת. הגמרא אומרת, תדע לך, אם הסתכלת אי פעם על משהו שהוא לא שלך, הסתכלת פעם על משהו שלא שלך, גם מה שיש לך, לוקחים לך. ומה שרצית, לא תוכלי לקבל אף פעם.
אני רוצה להגיד לכם משהו. הדבר הזה של העיניים שבן אדם מסתכל עליו, זה הדבר הכי נורא והיום שיכול להיות לבן אדם אי פעם. ואני אגיד את זה, כבר אמרתי את זה בתחילת השיעור. מי שיישם את השיעור הזה, ויקח את הדברים שאני אומר לתשומת ליבו, אני מבטיח לכם, בשם התורה, לא תגידו אברהם אמר, החיים שלו יהיו חיים הרבה יותר רגועים. אני רוצה להגיד לכם משהו. זה דבר שאני מרבה לדבר עליו, אולי לא במול המצלמה, אבל היום אני חושב שבחרתי כן לדבר על זה, כי הגיע אליי לפחות בחודשיים האחרונים, לפחות 10 מקרים כאלה, של אנשים שפנו אלינו בנושא הזה. אנשים שאמרו לי, הרב, תקשיב, יש לי בעיות עם אשתי בבית. האישה אמרה לי, אני רב הרבה עם בעלי. הגבר אומר לי, אני לא יכול לראות אותה יותר, הרב. האישה אומרת לי, די כבר, נמאס לי, חלס מספיק. נהייתו כבר 10-15 שנה. די, לא, אני לא יכולה יותר לסבול אותו. אני רוצה דווקא להתחיל את השיעור הזה אחרי ההקדמה שנתתי פה עכשיו. אולי קצת עניינתי חלק מהקהל בנושא של השיעור. אבל אני רוצה להגיד לכם שהדבר אולי הכי חשוב ביהדות כולה. אני רוצה דווקא להתחיל את השיעור הזה מהגמרה הקדושה. שתבינו שכמו שיש להבדיל אלף אלפי הבדלות, יש ספר רכב, איך הרכב הזה עובד, מה מותר לשים בו, מה אסור לשים בו, פעם בכמה זמן אתה מחליף טיפולים, פעם בכמה זמן אתה עושה. אם הרכב שהוא כל כך משוכלל, לפני כמים הייתי על אוטו של איזה 300,000 שקל, אחד הבחורים הקרובים אליי, הוא קנה את האוטו, אמר לי בוא, אבל אני רוצה להראות לך איזה אוטו. רוצה להגיד לכם ששכלול כזה לא ראיתי בחיים שלי. ומי בנה את הרכב הזה? בן אדם. כמה בני אדם עם המוח שלהם? תראו לכם, יש ספר לאדם. איך לחיות, מה לעשות, מה לא לעשות, ומי לגעת, ומי לא לגעת. מה לאכול, מה לא לאכול, מה עושים, מה לא עושים. הכל יש. איזה ספר זה? ספר התורה. הקדוש ברוך הוא נתן את הספר הזה לאדם, אמר לו כך, תראה איך לחיות. פה בספר הזה אני כתבתי הכל. הוראות יצרן, אשריך, כל הכבוד. למה זה הוראות יצרן? כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה. מה זה וייצר? יצרן, יפה, אשריך. עד יום השישי הקדוש ברוך הוא ברא ויברא ויברא ויברא, הגיע לאדם יצירה. כי זה דבר ענק האדם. תראו איזה דברים האדם הוא בונה. מטוסים, מגדלים, מגדל עקום, מגדל ישר, גשר הולך קר, הכל הבן אדם עושה. אז אם זה שבונה את הדברים האלה, יש אחד שנתן לו את החוכמה ואת הבינה הזאת, לזה שברא את האדם, זה שיצר אותו, אין לו חוכמה ובינה ענקית, והוא אמר לך איך לחיות. דעו לכם, אומרת הגמרא, תניא, היה רבי מאיר אומר, מפני מה נתנה התורה לאישה להיות נידה? למה הקדוש ברוך הוא נתן לאישה את השבעה, שמונה, ארבעה, חמישה ימים של נידה? למה? אומרת הגמרא, מפני שבעלה רגיל בה. מפני שבעלה רגיל בה וקץ בה. בן אדם שהוא רגיל באשתו, כל הזמן, בסוף הוא גם קץ ממנה. לא משנה גם מי זאת תהיה. להפוך, זה לא יכול להיות. בטח שכן, בטח שכן. ואומרת התורה, ולמה תהיה, ואומר רבי מאיר, ולמה שבעה ימים תהיה טמאה? שתהיה חביבה על בעלה כשעת כניסה לחופתה. קהל קדוש, קהל קדוש, תקשיבו טוב. כמה אנשים אתם, בוא נגיד שהם מכירים אותם, של אנשים שלהם, בלשון המעטה, לא חסר כלום לאישה שלו. אתה רואה איך היא נראית. אתה רואה, באמת, לא בלשון הבתה של אשת איש. אתה רואה שלא חסר לה כלום. אתה שואל את עצמך, תגיד לי איך הוא בוגד בה. תגיד לי איך הוא בוגד בה, איך הוא יכול, איזה בן אדם שפל. תראה איזה אישה יש לו. איך הוא בוגד בה? אומרת הגמרא, בן אדם, גבר ואישה שלא שומרים על הנידה, בוודאי ובוודאי שהוא יבגוד בה. למה? נפשו קצה ממנה. מי אמר את זה? זה שברא את האדם. אני עשיתי לך טובה, עשיתי לך שבוע וחצי, שבועיים הפסקה,
שבועיים פסק זמן, שבועיים כיף כיף. שבועיים פסק זמן, שבועיים כיף כיף. למה? שלא תהיה רגיל בה. שלא תתרגל אליה. למה אתם חושבים היום כל זוג שני, כל, לא, זה כבר לא כל זוג שלישי, זה כל זוג שני הוא מגיע לרבנות, רק בגלל דבר אחד, בגלל שהוא התרגל אליה, וכמו שהוא אמר, והתרגלה אליו. הרב, אני רוצה לחדש, אני רוצה חידושים. נמאס לי מהכל הזמן, אני מקבל את אותו דבר. בטח, כי אתה רגיל בה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שיהיה לך מעניין? תעצור. תחכה. תמתין, יהיה לך מעניין. אתה לא רוצה? אין בעיה. לא יהיה לך מעניין. בסוף, המנוע ישבוק חיים. למה? לא הלכת לפי ההוראות? יצרן. אז סחפת ככה כמה שנים טובות. תכף גם תבינו מה אומרים הרבנים, עוד לא הגענו, רק הגמרא. הסוד הכי גדול, ככה אומרים המפרשים, הסוד הכי גדול לשמירת הבית היהודי הוא שמירת תארת המשפחה. שלא יגידו לכם שטויות, תזכרו מה אמרתי לכם, כל הרבנים פה, מאלה מהדרום, האלה של הקמאות, ואלה של אני רואה עליך, ואלה שזה, תשמעו לי מה אני אומר לכם, אלה שמחלקים לכם פה את הנרות. מי שלא שומר תארת המשפחה, לא יהיה לו ברכה אחת כל החיים. אולי, אולי אתה תראה הצלחה. אתם יודעים, הצלחה זה אולי כסף, הוא הצלחה. ברכה לא תהיה לו אף פעם. שלא יסבנו אתכם, שלא יגידו לכם מה זה לא בדיוק ככה, זה בדיוק ככה. כי הדבר הכי חשוב בעם היהודי זה הקדושה והטהרה. יהודי בלי קדושה וטהרה, איזה יהדות יש לו? סליחה שאני אומר את זה, כן, אתם פה כמו אחים, כמו משפחה. הוא חי כמו גוי. כי יהודי בלי קדושה, בלי טהרה בבית, מה אתה שונה מג'סיקה וג'סיק? מה אתה שונה מהם? אתה לא שונה מהם מכלום. הקדוש ברוך הוא אמר, ביום שאישה נכנסת לחופה, הולכת לטבול במה? במקווה, למה? הוא, הרב המקדש, הוא לא מבקש, תביא לי בבקשה אישור שהיא שומרת שבת. תביא לי בבקשה אישור שהיא הולכת בצניעות, שהיא אוכלת כשר. לא, מה הוא אומר? תביא לי אישור שמה? שהיא טבלה במקווה. כי אם היא לא טבלה במקווה, אין חתונה. אם אין מקווה, אין יהדות. זה לא קשור לדת. אין לזה שום קשר לדת. אין לזה שום קשר ללהיות דתי, ללהיות חרדי. שום קשר. הקדושה והטהרה בבית זה יהדות. זה מה שעושה את האדם יהודי, זה מה שמבדיל אותנו מהגויים, זה מה שהגמרא אומרת. גמרא מסכת עבודה זרה, גמרא אומרת גויים לא, הם לא טובלים לקדושה ולטהרה, הם לא טובלים. האלה ישמעאלים, הם מתפללים 5 תפילות ביום. אנחנו מתפללים 3 תפילות ביום, הבן ישחי כותב את זה. והם, לפני כל תפילה שלהם, אתם יודעים, הם הולכים ושוטפים את עצמם בכל המקומות, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה. הולכים, עושים הכל. יהודי, אומר הבן איש חי, נטל ידיים, קדוש וטהור. ההוא כמה שהוא יטבול, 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 הוא תמיד יישאר כזה. הוא תמיד יישאר בתאומה, בדיוק. למה? אין להם או קדושה או טהרה. אין להם, אצלנו ביהדות יש קדושה וטהרה. אתה אומר לאשתך בחופה, הרי את מקודשת לי. מה זה מקודשת? רש"י כותב, בך בחרתי מכל אנשים להיות לי לאישה. מובדלת. מה זה הקדוש ברוך הוא? מובדל מאיתנו. הוא מובדל מבני אדם. קדוש זה מובדל. אם בחרת באשתך להיות לך שהיא מובדלת מכל אנשים, אני שואל את עצמי, איך אתה מסתכל על אנשים אחרות? בגלל שבן אדם רגיל בה וקץ בה. זה רבי מאיר בגמרא, מסכת דידה, מפורש. רבי מאיר בעל הנס, שכולם הולכים אליו ומדליקים לו נרות, זה לא רק נרות. זה לא רק אלעד מאיר ענני. זה גמרא. רבי מאיר אמר, תדע לך, אם אישה לא הולכת למקווה קדושה וטהרה, אין יהדות. אתם יודעים, אני אספר לכם משהו שאנשים אולי לא יודעים את זה. מקווה שאתה לא מעביר את זה ל... ליאל, ישר. רגע, זה הכל בשביל, חכה.
אני אספר לכם משהו. שכותבים בתורה את המילה נידה, אתם יודעים שכותבים אותה בלי האות יוד? נידה זה נון דלד אי. למה? יוד זה של הקדוש ברוך הוא. מי שלא שומר נידה, לא שומר על הקדושה והטהרה, מוציא את הקדוש ברוך הוא מהבית שלו. מוציא את היוד. כי נידה נכתבת בתורה בלי יוד. נון דלד אי. ומי שאשתו לא טובלת במקווה אחרי השבעה נקיים, מוציא את הקדוש ברוך הוא מביתו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. הרבה אנשים לא יודעים את זה. וסליחה שאני ככה בא ומאיר את זה פה. הרבי מקומרנה הקדוש אומר, תדע לך, סוד טהרת המשפחה זה סוד הברכה והפרנסה בבית. למה? כתוב ככה, ואם שחוב ישכב איש אותה ותהי נידתו עליו ותמא. מה זאת אומרת? ברגע שגבר, לא משנה גם אם הוא נשוי או לא, הולך עם אישה, והאישה הזאת לא טובלת במקווה, הטומאת נידה שלה קופצת עליו. שמעתם? שנאמר ותהי נידתו עליו. ואומר הרמב״ם הקדוש, שהוא נהפך להיות אב הטומאה, מטמא אדם במגע או במסע. מה זה אגם ב... מה זה שהוא מטמא אדם במגע או במסע? אם הוא נוגע במשהו, הוא מטמא אותו. זאת אומרת, בן אדם עכשיו חז ושלום, אישה גבר, שבוגדים חז ושלום אחד בשנייה, או נוגעים נגיעות אסורות שאסור לגעת, והוא בא ונוגע בזה בילדים שלו, כל הטומאה עוברת לילדים. שמעתם? אחרי זה, למה ילדים ככה מבולבלים, הרב? למה יש להם בעיות ככה בנפש? אתה רואה ילדים בני 12, 13, שככה וזה? אתה אומר לעצמך, דע לך, הילדים האלה לא גדלו חס ושלום בקדושה ובתארה. הילדים האלה חס ושלום לא באו ממיק וחס ושלום. ולא כולם כאלה. אבל שתדעו לכם את זה. מה שהחזיק את אבותינו בגולה, בגלות, זה רק המצווה הזאת, מקווה קדושה וטהרה. אומר התנא דבי אליהו בפרק י' שהמצרים קיבלו את מכת דם בגלל שתשעה חודשים הם חסמו לעם ישראל את הבארות במקווה. שמעתם? במצרים כבר אנשים היו טובלות במקווה. היה בור באדמה, הרב אני נגאלת, אני נגאלת. ראית מה הולך במקווה, כמה שערות? ראית? אם הם היו יודעות לפני 80-90 שנה, אגם קרח, נשים היו טובלות בתוך אגם של קרח, אני לא אגע בבעלי חס ושלום אם אני לא טבלתי במקווה. והיו נשים שהיו, אם זה באוזבקיסטן, אם זה בבוכרה, אם זה בקפקז, לא היה שם מקווה בכלל. היית צריך לנסוע 50 קילומטר למקווה. לא נוגעות בבעל שלהם, אין סיכוי, בחיים לא. תזרוק את עצמה לכבשן האש, תזרוק את עצמה ולא תיגע בבעלה בלי מקווה. אבל אני יודע שאפשר גם בים, לא? נגיד בים, כן, אנחנו לא דיברנו על זה, אבל אנחנו הכי טוב גם לגבר שהוא לא חייב, גם לאישה שהיא חייבת, מקווה. חייב. אישה חייבת לעלות מתאומתה. סליחה שאני ככה אומר את זה, אתה יודע שיש את זה גם אצל החיות? אתה יודע שהשימפנזה שהיא יולדת, אף אחד לא נוגע בה עד שהיא טובלת באגם אחרי הלידה. אתה יודע את זה? אצל החיות יש את זה. אצל בני האדם היהודים הקדושים אין את זה חד ושלום. אני מתחנן לנשים, תקשיבי לי מה אני אומר לך. לכי תטבלי במקווה. לא רוצה. למה? לא בא לי. אתם יודעים, אני אספר לכם משהו שהרבה אנשים אולי לא, הם לא יודעים את זה. אישה שחד ושלום, לא עלינו, מסרבת לטבול במקווה, בעלה הולך לבית דין. קוראים לה, תקשיבי, פלונית, בריג'יט, לכי תטבלי במקווה, אני לא רוצה, למה? תשמע, לא, אני לא בא לי, אבל זה דת משה ויהודית, מסבירים לה, תקשיבי, מדברים איתה, לא רוצים, הוא חייב לגרש אותה. אם היא לא שומרת שבת, הוא לא חייב. אם היא לא הולכת בצניעות, הוא לא חייב. אם היא לא, חד ושלום. אבל אם היא לא הולכת למקווה, חד ושלום, חייב גירושים. זה לא אני אומר את זה, זה התורה כותבת את זה. כי זה עומד על זה הבית היהודי. זאת היהדות, מצוות טהרת המשפחה. זה הכי חשוב בעולם.
אם מישהו רוצה לקחת על עצמו קבלה טובה לחודש אלול ולראש השנה, סטופ. הכי חשוב בעולם זה קדושה וטהרה. בזוהר כתוב, פרשת ויתחנן, אמר רבי אבא, מי דכתיב עזבו אותי מקור מים חיים לחצוף להם בעוד נשברים, אותי עזבו דייקה. בדיוק אומר, מי שלא שומר טהרת המשפחה, עוזב את הקדוש ברוך הוא. ככה אומר הזוהר. ואמר רבי שמעון בר יוחאי, כאילו בקדו בקדוש ברוך הוא חס ושלום. למה? באתם בברית הנישואים והתברכתם בשבע ברכות, ואינכם רוצים לקבל את הברכות שלי. שמעתם מה הקדוש ברוך הוא אומר? הכי חשוב בעולם, הברכה של האדם, מה זה? קדושה וטהרה בבית. הכי חשוב שיש. כתוב בפרשה אחרת, בפרשת החרמות, שהקדוש ברוך הוא מדבר לא רק על זוג נשוי, מדבר בכלליות. כי כל אשר יעשה מכל התואבות האלה ונחרטו הנפשות העושות מקרב עמם. אומר המהר"ל מפראג, מפריד הקדוש ברוך הוא הנשמות האלה שנאמר ונחרטו הנפשות העושות. מה זאת אומרת? גבר ואישה, לא רק גבר נשוי ואישה, שהם נמצאים ביחד, הקדוש ברוך הוא, בלי אחד ושלום, בלי מקווה, בלי קדושה ובלי טהרה, מה הוא עושה? הם חושבים שהם מתקרבים, אומר המהר"ל מפראג, בדיוק הפוך. הם בדיוק הפוך. הם מה הם? מתרחקים. שנאמר ונחרטו הנפשות האלה. אישה וגבר, אחד ושלום, שיוצאים שנתיים, שלוש, ארבע, והם מושכים את הזמן ככה כמו מסיק, ולא מתחתנים, אומר הקדוש ברוך הוא, מה קורה? אני מפריד ביניהם. אפילו שהם בשעת המעשה חושבים שהם מתקרבים, בדיוק זה ההפרדה. שנאמר ונחרטו הנפשות האלה. קדוש ברוך הוא מפריד אותם. אתם יודעים איך התחלתי את השיעור הזה, אתם זוכרים? מה אמרתי? תדע לך. והיית משוגע ממראה עיניך. אתה יודע למה גבר לא מצליח להתאפק? למה זה קשה לו? למה הוא נופל? למה הוא לא מצליח לשמור על עצמו? כי הוא לא שומר על העיניים שלו. למה הוא לא מצליח שבועיים להתאפק? שבוע וחצי יש. למה הוא לא מצליח? למה? אומרת הגמרא, בגלל שבן אדם מגרה בעצמו את היצר הרע. אתה מגרה בעצמך את היצר הרע, בטח שלא תצליח. בטח שתיפול. בטח שתתרסק. יש לי שאלה אליכם. אחרי ההקדמה שעשיתי לכם, מה יותר חשוב ביהדות, שבת או מקווה? אם עכשיו אישה אומרת לבעלה, תקשיב, חזרת בתשובה, שריך, אני מוכן לשמור או שבת או מקווה. למה? סליחה? גם על השבת כתוב קודש, אבל שבת קודש, גם שבת זה יהדות. אני אמרתי, נכון, התשובה נכונה, רק צריך תירוץ נכון. איך אומר המורה של המתמטיקה, עזוב אותי הפתרון, אני רוצה את הדרך, תן לי את הדרך. בלי השבת יכול להיות יהדות, בלי השבת. בלי השבת יכול לקדש אותה. ככה עולים. רגע, מה? בלי השבת יכול לקדש אותה. נו. בלי המקווה לא יכול לקדש אותה. אוקיי, אבל מה ההבדל? ברגע ששומרים טהרה, אוטומטית השבת באה ושומרים אותה. זה התשובה מתיים הכי מתקרבת, אבל זה לא התשובה. יפה מאוד. למה? בא אחד לפני הרב אלישיב, לא סתם שאל אתכם את השאלה הזאת, גם הוא אמר לו את זה. אמר לו הרב, אשתי אמרה לי, או מקווה או שבת. חשב הרב, חשב, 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 חשב. אמר לו מקווה. למה? כמה זה הכי הרבה, לא, כמה זה הכי קצת ברבים? הכי קצת. שתיים, יפה. ברגע שאישה נמצאת עם בעלה בלי מקווה, זה נקרא החטאת הרבים. כי גם היא וגם הוא חוטאים. אבל ברגע שאתה שומר שבת, ואחד ושלום אשתך לא, אז כל אחד זה בשבילו, זה אחד. אבל ברגע ששניים חוטאים לקדוש ברוך הוא, זה הכי כואב בעולם. כי אם אתה החלטת לשמור שבת והיא לא, ניחלה, לא ניחלה, כואב. אבל לא כואב כמו ששניים חוטאים ביחד. לזה הרב אליה תשובה אמר לו, לך, תגיד לאשתך מקווה טהרה.
ומספר הרב אלישיב שאחרי שנה הוא חזר אליו הבחור, אמר לו, הרב, אשתי רוצה שאני אלך ללמוד בכולל כבר. אתה יודע למה? כי כל פעם שהייתה הולכת למקווה והייתי בוכה לקדוש ברוך הוא שיפתח לה, שיפתח לה את שערי הבינה. כך אומר רב אלישיב. המחלה הכי גדולה של הדור היום, תקשיבו לי מה אני אומר לכם, זה המחלה של העיניים. כל פעם שבן אדם פוגם בעיניים שלו, הוא מוריד לעצמו את כל הרוחניות. ככה אומר הבן ישחי בפרשת ואתחנן. כל פעם שבן אדם הולך ומסתכל שעות על גבי שעות, באינסטגרם, בטיק טוק, בזה, גם אם הוא הלך ל-800 שיעורי תורה, אומר הבן ישחי, הוא פגם בעיניים, מוריד לעצמו את כל הרוחניות. מה הרב, אז אני לא הולך לשיעורי תורה יותר? לא, טיפש. אל תפסיק לפגום בעיניים. תפסיק לפגום בעיניים שלך, זה השער. אומרים, זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו. מה זה השער, אומר השומר אמונים? זה העיניים. אבא! בדיוק, אבא שבשמיים, תעזור לנו, בדיוק. אבותיי, חידוש יצא לי לפני 3 שנים. נגיד לכם אותו פה גם. גבר שלא שומר על העיניים שלו, לעולם לא יכול לאהוב את אשתו באמת. למה? כי הוא כל פעם מסתכל על משהו אולי יותר יפה, אולי יותר מרשים. כשהוא נכנס הביתה, הוא רואה את אשתו שוכבת על הספה, אולי אחרי 3 לידות, לא כמו שהיא הייתה בת 20. והוא מסתכל ואומר, מה הקשר בין זה לבין מה שראיתי עכשיו? מה הקשר? אבל גבר ששומר על העיניים שלו, גבר שאף פעם לא מסתכל לצדדים ולא פוזל, זה גבר שאוהב את אשתו לעולמים. הוא יהיה רק איתה, הוא יהיה רק איתה, הוא יחיה רק איתה, רק אותה הוא יאהב כל הזמן, כי הוא לא מגרה בעצמו כל היום את היצר הרע. ככה אומרים רבותינו, תרי סרסורי דעבירה, אומרת הגמרא בירושלמי, יש 2 סרסורים לעבירה, עינה וליבה, עין רואה, לב חומד. תראו, אני ספרתי לעצמי ככה בלב, ככה, כמה מהראשים אני רואה שעושים לי כן, כל השיעור, כן, כן, כן. אני אומר לכם, מי שיקח את השיעור הזה ללב שלו, לא משנה מה המצב הרוחני שלו כרגע, רחוק, קרוב, מתקרב, מתחזק, ויקבל על עצמו להתקדש, הוא לא יודע איזה הרגשה בנפש תהיה לו. לפעמים אני שואל את עצמי, מי זה הגבר הטיפש הזה ששולח את אשתו למכון כושר או למאמן אישי? מי זה הגבר הזה? לא, לא רציתי שתגיד אני, אבל אין לו ברירה, היא הולכת, מה אני יכול להגיד? לא ללכת? מה אני יכול לעשות, אחי? אני אגיד לך מה. אני לא מדבר דווקא עליך, מדבר בכלליות. בגלל שאנחנו גברים, בגלל, לא, זה אל תדאג, תשלח לה את הקטע הזה. בגלל, איך קוראים לך? נאור צדיק, תקשיב. בגלל שאנחנו גברים, ואנחנו יודעים מה הולך בתוכו של גבר. אם אישה הייתה יודעת מה הולך בתוך חולות של גבר, היא הייתה מתאבדת. מבטיח לך. מה, זה מה שהוא חושב עליי? מה, זה מה שהוא רואה בי? מה, זה מה ש... לא יכול להיות. ישר עולה למגדלי השלום וקופצת. למה? בגלל שאישה לא יודעת מה הולך בתוך חולות של גבר, כי היא כולה פנימית, כולה רגש, כולה אהבה, כולה רוצה פרגונים, כולה רוצה שיסתכלו עליה, כולה זה מה שהיא רוצה, אבל היא מפספסת. למה היא מפספסת? כי היא הולכת למקומות שמסתכלים עליה, וחד ושלום היא מכשילה אחרים, וחד ושלום, תראה, אתה יכול לעשות לי ככה, אבל זה לא אני, אני באתי לדבר את מה שהתורה אומרת, מאמן אישי, תעשי פה, תורידי שם, תעשי פה, תעשי שם, והוא נוגע, אני אומר לאנשים, הוא נוגע באשתך, יטומטום, הוא נוגע באשתך, אשת איש, הוא נוגע בה במקומות לא צנועים, היה לי מקרה, נאור צדיק, לפני, אני מהמקרה הזה הכנתי את השיעור הזה, לפני 3 שנים. אומר לי, הרב, היא הולכת למאמן אישי, לא, לא רוצה להדליק אותך. לא רוצה להדליק אותו. הוא יקום עכשיו עם איזה אקדח. תעשה שיעור
הלימוד אחר כך. הלימוד. עוד הרב, אני רוצה להגיד משהו. בבקשה. אשתי לפני המלחמה חזרה בתשובה, אני אומר לך, דוי סידי, אני פיצוי ראש, ואני לא שומר שבת. היא שומרת שבת, וקיבלתי את זה באהבה, והייתה שם חצאיות, עבר שלושה, ארבעה חודשים, עזרה להתלבש חצאות, ואני מפרגן לה כאילו באהבה, מה שטוב לה. אבל כן, היא מתאמנת ולא מפריע לי. אני אגיד לך, אני לא מדבר עליך ספציפית. לא, אני אומר לך עוד פעם, זה מופיע פה, אל תדאג. אני רוצה להגיד לך משהו, נאור צדיק, תקשיב. היה לי איזה מקרה אחד לפני 3 שנים, שבגללו הכנתי את השיעור הזה והרבה שיעורים שלפניו, על בחור אחד שאשתו אומרת לו שיש לה מאמן אישי. הוא בכלל לא אוהב נשים. הוא לא אוהב נשים, אתה מבין למה אני מתכוון? כן, זה גם מה שהוא אמר לה, זה גם מה שהיא אמרה לו. ואז, בסדר, שזה לא אחד עם אותו סיפור, אני יודע. נאור, צדיק, אני לא יודע אם לספר את זה עכשיו או לא. אני לא יודע עכשיו מה קורה בו. רק לא הודיע עכשיו. תביא לו סיגריה, תביא לו 3 סיגריות, תגלגל לו משהו, זה רק שזה לא אותו סיפור. רגע. ארליך, תביא לו עוד כוסית שם, תביא לו רגע עוד כוסית. אך, אני אספר לכם. הבחור הזה אמרה לו אשתו שהוא בחור ש... המאמן האישי אוהב נשים, לא אוהב נשים, לא זה, הוא אומר לי הרב, אתה לא תאמין. אני ראיתי שמשהו באשתי קצת לא בסדר, שמתי לב שמשהו באשתי קצת לא הולך טוב, ואז הוא אמר לי, תפסתי אותה איתו. אחד הדברים הכי חשובים שבעולם, ואני אומר לכם את זה, תיקחו את השיעור הזה בשתי ידיים, זה הדבר הזה שנקרא קדושה וטהרה במשפחה. מי שיקח את זה לעצמו ויישם את זה בבית שלו, אני מבטיח לו שיהיה לו חיים הרבה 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 יותר טובים. לא כי הרב אמר, כי הקדוש ברוך הוא אמר את זה. ואם השם יתברך אמר את זה, שהדברים האלה הם ברומו של עולם, וזה המצווה הראשונה ביהדות. אני אגיד לכם משהו, אפילו בן אדם, תלמיד חכם עצום, גדול, נשגב, בסדר? אבל אשתו לא הולכת למקווה, חס ושלום, אני לא רוצה להגיד לכם מה, אבל מה התורה כותבת על בן אדם כזה? שהוא עושה הכל חוץ מזה. יש נשים שלא יודעות, אני שואל אותם, תגידי, את שומרת נידה? מה, ברור הרב, ברור שאני שומרת. מה, בטח, 100%. את שומרת 100%? כן. את הולכת למקווה? לא. אז את לא שומרת נידה. לא, מה, אני שומרת, אנחנו לא נוגעים אחד בשני. נו, אז מה את עושה שזה? אומרת לי, לא, אני, אתה יודע, המקלחת. אמרתי לה, תקשיבי, כתוב בגמרא, כל מימות שבעולם יבואו עליה, אוקיינוס ישפך עליה, הכל ישפך עליה, ולא טבלה במקווה 40 שעה, לא טהורה לבעלה. אפילו היא הייתה ושפכו עליה את כל המפלים שיש, אומרת הגמרא ככה, היא לא טהורה לבעלה אף פעם. מה זה 40 שעה? 40 שעה זה מקווה, זה אמת מידה, במקווה שצריך לטבול בה. זהו, זה כל העניין. הולכים פעם בחודש, כולם מחכים לרגע הזה, למי ששומר ויודע מה אני מדבר, כולם מחכים לרגע הזה שהאישה טהורה לבעלה וחביבה עליו כמו ביום החופה. למה? הוא חיכה, הוא המתין, הוא לא חס ושלום. אתם יודעים ששלמה המלך אומר, סליחה שככה אני אומר את זה, שלמה המלך אומר, הוא מותר אדם מן הבהמה עין, אין הבדל בינינו לבין הבהמות מלבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה לתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך. הסיבה הכי גדולה היום לגירושים, תקשיבו לי מה אני אומר לכם, זה בן אדם שמסתכל בדשא של השכן שלו. הוא אף פעם לא יהיה מסופק ממה שקורה אצלו. היא אף פעם לא תסתפק ממה שיש לה בבית. היא תמיד תסתכל מה יש לה הוא ומה יש לה היא. ותדעו לכם, כל זוגיות שהיא מתוקשרת, סופה להגיע לאבדון. כל פעם שאתה ואשתך מעלים תמונות ביחד מכל מיני מקומות, זכרו מה אני אומר לכם,
הזוגיות הזאת היא סופה להגיע לאבדון. למה? מי שמפרסם את עצמו, יש עליו יותר מדי עיניים. ויש שיש עיניים, יש רכילות, יש הכפשות, יש ביקורות. רוצה להגיד לכם איזה משהו מהלב שלי ככה אליכם. מי שמעלה את החיים האישיים שלו ברשתות החברתיות, שידע שהוא חשוף לביקורת. מי שחושב שהוא מעלה דברים לרשת ולא יבקרו אותו, יש לו טעות מאוד גדולה. אם את חושבת שאת תפרסמי את עצמך וכל מה שעובר עלייך בבית וכל מה שקורה אצלך בזוגיות וכל מה שקורה איתך ועם הילדים וכל מה שקורה איתך ועם בעלך, ואתה תפרסם את כל מה שאתה קונה, את כל מה שאתה עושה, וזה לא יבוא עליך בסוף בצרורות, אתה טועה. כי כל בן אדם שהוא מעלה את עצמו ברשתות החברתיות, שידע שהוא חשוף לפגיעה, ופגיעה קשה. כי אומרת הגמרא, כל מה שסיימוי מן העין, כל מה שסמוי מהעין, שורה בו הברכה. שנאמר, ואשים לך את הברכה באסמך. מה זה אסמך? דבר שהוא סמוי מן העין. קהל קדוש, זה היהדות. היהדות זה לא משהו אחר. היהדות זה לא מה שסיפרו לנו. היהדות זה לא... אני לא יודע, אני מגיע לכל מיני מהמקומות ואני שומע כל מיני דברים. היהדות זה לא הדברים האלה. היהדות זה קדושה, זה טהרה, זה שמירה על העיניים, זה שמירה על הזוגיות. זה שמירה על הבית. אישה שמפרסמת את עצמה כל היום בטיק טוק ובאינסטגרם, אני מבטיח לך שביום מן הימים אף פעם לא תהיה לה ברכה בבית. אם היא לא משנה מי היא גם, לא משנה מי, בן אדם שמכניס מצלמות הביתה, רבע מיליון איש אליו הביתה, לא משנה כמה עוקבים יש לו, אף פעם לא תהיה לה ברכה בבית. כי הקדוש ברוך הוא אמר שכל הברכה זה דבר ששמוי מן העין. אבל כשאתה מראה את זה לכל העולם, אתה מביא חורבן הביתה. אתה מביא את כל הדברים הכי קשים בעולם אליך לבית. אתה יודע למה אישה עושה את זה בדרך כלל? היא רוצה תשומת לב. היא רוצה לייקים, היא רוצה תגובות, היא רוצה סטורי. סטורי טיים על הפעם שהייתי... סטורי טיים על האישה... מה זה? מה זה? היא מספרת מה קורה. תדעי לך, אני אומר את זה להרבה אנשים, תדעי לך, את צפויה לפגיעה קשה, תצפי לזה. בן אדם שהוא חושף את מה שקורה לו בזוגיות, קודם כל בשבילי זה בן אדם שהוא נורא מסכן, באמת שהוא מסכן. אם אתה חושף כל פעם שאתה רב עם אשתך, היא חושפת כל פעם שהיא רבה עם בעלה, כולם יודעים את זה, זה בן אדם שהוא מסכן, זה בן אדם שאין לו חיים. זה בן אדם שצריך את הסביבה כדי לחיות. אתה יודע איזה בן אדם מסכן זה? בן אדם שצריך כל יום להסתכל בחיים של אנשים אחרים, זה בן אדם הכי מסכן שיש בעולם, אני לא מתבייש להגיד את זה, כי הוא בעצמו יודע איזה מסכן הוא. הוא כל היום מסתכל בחיים של אנשים אחרים. תראה כמה שעות אייפון יש לו, 8 שעות, והוא ער 10 שעות. אין לו חיים. מי שמביא את הסית רעה אחרה הביתה זה הבן אדם עצמו. הרב, הוא עושה לי עין, הרב, היא עשתה לי עין. אתה גרמת שיעשו לך עין. אתה גרמת לכל הצרות האלה שבאו אליך הביתה. למה? הראית לכולם. לא, אני לא מפחד מכלום. אתה לא חייב לפחד גם מכלום. אני אומר לך ממה צריך לפחד. מעצמך. מעצמך. בן אדם שרוצה ברכה בבית שלו, חייב להכניס את הקדוש ברוך הוא לבית. שואלים הרבה אנשים, איפה הקדוש ברוך הוא היה בשביעי באוקטובר? למה הוא לא הגן עלינו? למה הוא לא שמר עלינו? איפה היינו? איפה הוא היה? הרב שלי ענה על התשובה הזאת. אנחנו הוצאנו אותו מפה. אנחנו. אמרנו, הוצאנו אותו מהבית. לא רוצים אותך פה. רוצים הכל, כדורגל, מואבטים, סמים, אלכוהול, אותך לא רוצים, צא. הוצאנו אותו. אני אומר לכם, חודש אלול הזה זה חודש קריטי, השנה הזאת זה שנה מאוד קריטית לעם ישראל. קחו את זה בשתי ידיים, תכניס את הקדוש ברוך הוא חזרה הביתה. ואיך מכניסים אותו? קודם כל קדושה וטהרה. יש וופה היום, כולם כבר,
המשחק מתחיל בתשע, כולם ושמונה ורבע כבר מתכנסים. מתחילים לעשות הימורים, מה פה, מה שם, מה זה, מה זה. אבל שיש משהו אחר, שיש קדושה, שיש שיעור תורה, בתשע כולם מגיעים, תשע וחצי, תשע ארבעים, תשע זה, תשע בו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אמר שיש דבר אחד בעולם הזה שהבן אדם לוקח איתו לעולם הבא, זה התורה, זה המצוות והמעשים הטובים. לא עוקבים, לא אינסטגרם, לא סטורי, לא לייקים, לא שום דבר אחר. זה עולם שלם של דמיונות. זה השיעור הבא שלי שאני עושה אותו השבוע. שיעור על דמיונות. כל החיים בן אדם חי בדמיונות. ואומרת התורה, בן אדם נפטר לבית עולמו. עולם אחד. אתה עולה לבד לקדוש ברוך הוא. בלי החברים, בלי המשפחה, בלי האישה, בלי אף אחד. אל תחשוב על שום דבר, תחשוב רק על איך אני יוצא מהעולם הזה נקי. כמו ששלמה המלך אמר, לעולם יהיו בגדיך לבנים. שתצא מהעולם הזה, לבן. חודש אלול, רבותיי. אתם יודעים שבירושלים הרב שבדרון היה מגיד הירושלמי, הוא מספר. ברגע שבבית כנסת היו מכריזים, אלול רבותיי, אלול, שלוש אנשים בקהל היו מתעלפים. שלוש אנשים בקהל היו מתעלפים. אתם רואים איזה מישהו מתעלף היום? מה, אתה אומר לו, אתה יודע שעוד שבוע אלול? יופי, אני אוהב את הסליחות, אני אוהב לשיר. טום טום. זה לא לשיר בסליחות. זה לבכות! לבכות! ראש השנה מגיע, אנשים עושים על האש! עכשיו דנים אותך! עכשיו דנים אותך! אתה עושה לקדוש ברוך הוא מנגנו לעיניים. במקום שתשב, יש אנשים מסיימים שלוש פעמים את ספר תהילים. מגודל הפחד והאימה, שופר. אתה בא לשמוע שופר? אתה יודע מה זה שופר? שפרו מעשיכם! צריך להשתפר במעשים! לקחת על עצמך קדושה, לקחת על עצמך עוד איזה תארה, עוד איזה משהו. ואומרת הגמרא, הכי חשוב בעולם, אומר הזוהר הקדוש, זה שמירת העיניים. כי כל מה שהעם היהודי, זה בעיניים שלו, זה בשמירה שלו. הכי חשוב בעולם. קהל קדוש, אני מקווה מאוד שמהשיעור הזה הסכנו, ואם יש מישהו פה עוד איזה שאלה ככה, אני אשמח לענות לו, ואם אין, אחד עליך, אתה נאור, אתה מסוכן אתה. איי, איי, איי. בוא תשמע, נגיד איזה משהו אחרון, רק בשבילך. לא, תשמע, אתה תשמיע לה את זה עכשיו, אולי זה יהיה איזה. בוא תשמע איזה מעשה מהגמרה. בוא תראה עד איפה הגמרה הגיעה. נכון שפיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה? בן אדם שצריך משהו עכשיו, שים את כל התורה בצד, בן אדם עכשיו שהוא לא מרגיש טוב ביום שבת לדוגמה, נכון? מניעים את האוטו, נוסעים. למה? פיקוח נפש דוחה את כל התורה, בוודאי שבת, בוודאי הכל. ספק פיקוח נפש דוחה את התורה. תקשיבו טוב. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין. אמר רב יהודה, אמר רב, מעשה באדם אחד שנתן עיניו באישה אחת. בחור עכשיו ראה איזה אישה אחת והעלה ליבו טינה עליה. מה זה טינה עליה? נהיה מאוהב, פרפרים, פרפרים, חלולים, חלולים. משהו אגדי. ובאו ושאלו לרופאים. אומרת הגמרא שהבחור הזה עמד למות. אם הוא לא יהיה איתה, הוא מת. זה מה שהרופאים אמרו. עשינו לו בדיקות, ככה הגמרא אומרת. אם הוא לא יהיה עם האישה הזאת, הוא מת. באו לרבנים. אמרו, ימות ולא יהיה איתה. מה קרה? ימות ולא יהיה איתה. טוב, אז רק שתעמוד לפניו בלי בגדים. ימות ולא תעמוד לפניו בלי בגדים. טוב, אז רק שיעמדו הוא מקיר אחד, היא מהקיר השני, וידברו. ימות ולא ידבר איתה ולא תספר עמו. למה? תגידו לי, אתם חושבים שבנות ישראל זה הפקר? בנות ישראל זה קודש קודשים. ותלבש אסתר מלכות, שנאמר עוז והדר לבושה. אתה יודע מה זה הבת ישראל הזאת? אשתך, בת זוג שלך, שאתה צריך לשמור עליה בקדושה ובתארה? זה קודש. אני אומר פה לכל אנשים שפה יושבות וגם אלה ששם בבית, אתם לא הפקר של אף אחד.
זה לא שוק בשר פה. לא לחסות את עצמכם בפני אף אחד. אף גבר לא שווה את זה. חוץ מבעלך כמובן. בנות ישראל אומרת הגמרא פה, זה לא הפקר. יש מחלוקת פה, זה אישה פנויה או שזה אשת איש? אומרת הגמרא בסוף פה, מה אכפת לי אם היא אישה פנויה או אשת איש? בשניהם עשו, בשניהם זה יערק ובל יעבור. מה זה יערק ובל יעבור? אומרים לך, או שתהיה איתה או שתמות, תמות. למה? כי גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. מי שמחטיא בן אדם אחר, אומרים לו, בוא, בוא, היום יש אצלי זה, בוא. יש אצלי ערב, כמה יושבים, כמה ריקודים, כמה זה. הוא אומר לך, תגיד לי, אבל זאתי וזאתי תבוא? כן. אומרת הגמרא, גדול המחטיאו, מי שמחטיא אותו, יותר מאשר הוא הרג אותו. עדיף היית הורג אותו ולא מחטיא אותו. למה? אם הרגת אותו, לקחת לו רק את העולם הזה, עולם הבא יש לו. אבל אם החטאת אותו, לקחת לו גם את העולם הזה וגם את העולם הבא. רבותיי, אני אומר לכם את זה מהלב שלי. יהדות זה לא הפקר. להיות יהודי זה קשה, זה לא קל, אבל זה שווה. זה שווה, אתה יודע למה? אתם רואים פה את הילדים האלה? אלה יגדלו חד ושלום בלי יהדות, לאיפה הם ילכו? לניימר? לאיפה הם ילכו? אבא שלו לוקח את הילד שלו לבית כנסת, אבא שלו מראה לילד שלו מה זה שבת, מה זה שולחן שבת, מה זה התפילין. תגיד לי, למה שהוא לא הולך עם גויה שהוא יגדל? למה שהוא לא הולך עם גויה שהוא יגדל? זה הדברים הכי חשובים בעולם, זה הילדים האלה. זה הקדושה והטהרה שלנו, זה החיים שלנו, זה ההמשכיות שלך. היהדות זה כולה מסורת, להעביר את הכל מבין לבין. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים וכולי. כל היהדות זה להעביר אותה מדור לדור. מי שלא שומר קדושה וטהרת המשפחה בבית, זה כאילו עצר את היהדות. הוא אמר, מפה אני לא רוצה עוד, זהו. זה לא בכוונה, אני יודע, יש אנשים שלא ידעו. אבל אחרי השיעור הזה פה, ודאי לי שכולם יודעים. בדיוק למה התכוונתי, בדיוק על מה אני מדבר. כי זה נושא ברומו של עולם. בן אדם אין לו פרנסה, לך תבדוק טהרת המשפחה. בן אדם אין לו חיים טובים, לך תבדוק. לא רוצה להגיד לכם מה מרן החידה כותב, שכל קירות ביתו טומאה. כל קירות ביתו צועקים טומאה. למה? הוא נוגע באשתו שלא בקדושה. נוגע בה! זהו. זה היהדות, רבותיי. הדבר הכי חשוב שיש בעולם. אתה רוצה לא לגרות בעצמך את הדברים הלא טובים? תשמור על עצמך. כשאתה תשמור על עצמך, גם אשתך תשמור על עצמה. למה אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, כל המזנה תחת אשתו, אשתו מזנה תחתיו. גמרא. כולם חושבים על הרחוק. מה, היא בוגדת בי הרב? לא. אתה מסתכל, אתה חושב שהיא לא מסתכלת? מצחיק אתה, גולם שכמותך. אתה חושב שהיא לא מסתכלת? אתה חושב שאם אתה תגלוש ותגלול ותגלול, גם היא גוללת, גם היא מסתכלת, אתה מערר, גם היא חד ושלום, גם היא מערערת. תזכרו מה אני אומר לכם, רבותיי, תכניסו את הקדוש ברוך הוא הביתה, אני מבקש ממכם, אני מתחנן אליכם בחודש אלול הזה, לפני ראש השנה, תכניסו את השם הביתה, אל תוציאו אותו, אל תגרשו אותו. שלא חד ושלום נגיע ליום שנשאל, אבל איפה הקדוש ברוך הוא, אבל איפה הוא? אנחנו הוצאנו אותו, אל תוציאו אותו. קהל קדוש, שבעזרת השם, בעזר השם, כל דברי התורה שאמרנו פה, יהיה לעילו נשמת המנוחה, נשמתה עדן, שמחה בת מרים, זיכרונה לברכה, רוח השם תניחנה בגן עדן, שאני מקווה מאוד, בסתרי ליבי, שהילדים שלה עושים לה נחת רוח גדולה, אם זה עם הבנים, אם זה עם הבנות, כי מה שהילדים עושים פה למטה, עושים להורים שם למעלה. הילדים הולכים לשיעורי תורה, אמא נמצאת עכשיו בשיעור תורה. הילדים הולכים למקווה, לקדושה, לבית כנסת, לוקחים את האמא לבית כנסת, ככה אומר הזוהר הקדוש. זוהר פרשת פנחס. אבל בזמן שהילדים הולכים למקומות של השם ירחם, לא עלינו, גם ההורים הולכים למקום הזה. קברי קרא דאבוה, הילדים בעולם הזה, זה הברכיים של ההורים בעולם הבא. מה שתעשה פה למטה, יעשו גם למעלה. קהל קדוש, אני מודה לכם ששמעתם אותי. נגיד שגם כל הצילום והעריכה שיש לנו פה היום
הם מוקדשים לרפואת אליהו בן אושרת, השם ישמרו בחייהו וירפא אותו רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ישלח לו בריאות איתנה, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה לבית שלו או לבית כנסת, אפשר לעשות את זה בטלפון שניתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל הקדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. מי ייתן ואנחנו ייפגש תמיד בבשורות טובות, בישועות ובנחמות, ושבעזרת השם יישמע בבית הזה כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל כלה, כל מצלות חתנים וחופתם בעזרת השם, ושכל האנשים שיהיו בעזר השם, שיהיה להם שנה טובה ומבורכת, ושנזכה לביאת הגואל במהרה בימינו, למשיח צדקנו, שהקדוש ברוך הוא בזכות השיעור הזה ישמור על כל חיילינו ועל כל כוחות הביטחון, וישיב אותם השם יתברך לאביהם ולאמם בעזרת השם בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם, והקדוש ברוך הוא יחזיר את כל השבועים במהרה בימינו בריאים בגופם, ברוחם ובנפשם במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.